שלום תלמידי כיתה ד', מרחבת אללה בספיר רבע. היום יש לנו שיעור עברית. אני אפק, מורה לעברית בבית ספר מותנבי. אני מורה לכיתות ד', ה', ו'. והשיעור שלנו היום הוא בעצם שיחה. איפה המפתח? יש לנו שיחה בין אימא והילדה שלה, חנן. אתם מוכנים לראות מה נלמד היום? אז בואו נראה. היום נלמד שיחה בנושא איפה המפתח. בשיחה הזאת יש מילים חדשות, וגם אנחנו נלמד את המילים החדשות והפעלים החדשים. יהיו לנו גם תרגילים כדי לזכור את המילים החד... החדשות והחשובות. יהיה לנו גם תרגיל של איתור פריטים, ובסוף, משימת כתיבה. בסוף אתם תכתבו סיפור קצר. אתם מוכנים? אז בואו נראה מה צריך להביא לשיעור שלנו היום. לשיעור שלנו היום אתם צריכים מחברת עברית, עיפרון, את הצבעים שלכם, וספר, מדברים בעברית לכיתה ד' למי שיש. מי שאין לו, לא נורא, אפשר להסתדר גם מבלי. הכל יש לנו במצגת. דקה, לכו להתכונן, תביאו את המחברת, עיפרון. תכינו את עצמכם ואני מחכה. מוכנים? אז בואו נתחיל בשיעור שלנו. לפני שאנחנו מתחילים בשיחה, איפה המפתח? יש לי בו שיר נחמד. שנאזין לשיר, אתם יכולים גם לרקוד במהלך השיר, ובואו נשמע את השיר. איפה? שיר נחמד, נכון? עכשיו, השיחה שלנו היא... לא איפה סבא, אלא אנחנו נדבר על המפתח. איפה המפתח? חנן איבדה את המפתח שלה. חנן איבדה, אדעת, את המפתח שלה. תלמידים יקרים, נחשו איפה המפתח של חנן. איפה יכול להיות המפתח של חנן? חנן לא מוצאת את המפתח שלה. מה אתם חושבים? בואו נראה מה אתם חושבים. קחו כמה שניות כדי לנחש איפה יכול להיות המפתח של חנן, איפה היא שמה את המפתחות, איפה היא שכיחה את המפתחות שלה. אני לא שומעת מה אתם אומרים ואני לא יודעת על מה אתם חושבים בבית, אבל התלמידים שלי אמרו שהמפתח של חנן יכול להיות שהוא ברחוב. היו תלמידים שאמרו המפתח בדרך. היו תלמידים שאמרו, הוא בטח במכונית, המפתח במכונית. במגרש אולי? אולי בגינה? יש תלמידים שאמרו שחנן שכחה את המפתח שלה בכיתה, או שהוא בקלמר. ויש כאלה שאומרים, המפתח של חנן باتيك أو بارون أو ليدها سفسال، أنا لا لو دعيم افوها مفتاح شيل حنان بهم شيخها الصحة أنا نحن نيقلي افوها مفتاح شيل حنان بعد ما نتعلم هذا الدرس راح نعرف وين هم شيل حنان وين مفتاح حنان أتمو خنين شيخ يال كدالي جالوت افوها مفتاح للصحة بين حنان شيلة لكي نكتشف اين المفتاح هيا نستمع للمحادثه بين حنان وامها إفوا مفتاح لفناشا نحن مازنين للصحة سيمو لاف لبعاليمها بائم تعالوا نراجع الافعال التاليه ابادتي اضعتو ابادتي اضعتو حنان امارت إبادتي إيتها مفتاح شيلي إبادتي أوتو أضعتو ماتساءتي وجدتو متسأ وجد متسأ وجدت ماتساءتي وجدت وجدتو حباستي بحثتو حنان حبساء إيتها مفتايح بحثت حباس بحثا حباستي בחסטו. נפל. אולי המפתחות נפלו. נפל. ווקע. אז אני רוצה שתיקחו שניות שכל אחד בבית יקרא את הפעלים שאתם רואים על המסך, כי אלו פעלים מאוד חשובים להמשך השיעור שלנו. איבדתי. מצאתי. حباستي نفال، جاماتن بابايت، كرؤو، كما بعميم إتها بعليم إبادتي، ماتساتي، حباستي نفال، يوفي، أز أخشاب، بون أزين، بزمانها زنا، تنسو لاعقوب أحرى، بعليم خلال الإستماع، حوتوا الأفعال. איבדתי, חיפשתי, מצאתי ונפל. איפה המפתח? הלו, אמא? היי hey, מותק, מה שלומך? לא טוב, אני לא בבית, אני אצל השכינה. מה קרה? איבדתי את המפתח שלי. הוא לא בתיק שלך? לא, חיפשתי בתיק, המפתח לא שם. אולי הוא בקלמר? לא. לא מצאתי אותו שם. אולי הוא נפל מהתיק? נכון, אולי הוא בכיתה. ביי אימה להתראות. אז בואו נראה אם מצאתם את הפעלים. איבדתי, חיפשתי, מצאתי ונפל. הנה, חנן אומרת, איבדתי את המפתח שלי. איבדתי. יופי. היא גם אמרה חיפשתי בתיק, חיפשתי את המפתח בתיק אבל היא לא מצאה את המפתח בתיק. היא גם אומרת לא מצאתי, מצאתי וג'תו, לא מצאתי למאג'ד כי חנן לא מצאה את המפתח, גם בכלמר היא לא מצאה אותו. היא אימא חושבת שהמפתח נפל نفال مهاتيك وقع من الحقيبة أزبوني ري إما مفتاح شل حنان لو بتيك ولو بكلمار إفو يخلي ليوت حنان أمرت أولاي هو بكيتا ربما ممكن أن يكون في الصف وهي هلاخت لكيتا أزبوني ري. ما ما يكره לפני שאנחנו ממשיכים ולפני שחנן הולכת לכיתה, אני רוצה שנסדר את האותיות הבאות כדי לקבל מילה תקינה. (אומר בערבית: (אומר בערבית: למשל, יש לנו את האותיות י, ה, ואז יש לנו את המילה איפה. אני נותנת לכם ארבע דקות כדי לפתור את התרגיל הזה, ואחר כך אנחנו ממשיכים לראות מה קרה עם חנן. רח בערבית: ארבע בערבית: ארבעה דקות, נתפלשת תחילת תמרין, ובעד המנקמל, נתפלשת מה קרה עם חנן. בהצלחה. כל הכבוד לכם. אז בואו נראה אילו מילים היו לנו בתוך כל כלמר. בכלמר הראשון, כן, היה בועל מצאתי. אתם זוכרים מה זה מצאתי? יפה מאוד, וג'טו. בכלמר השני, כן, מסתתרת המילה מפתח. מפתח. יפה מאוד. בקלמר השלישי יש לנו את המילה השכינה. חנן אצל השכינה, חנאן כנטעין שכינה, ג'ארה, כי היא איבדה את המפתח. איבדתי, איבדתי, אדעתו. ואיזה פועל זה? נפל, נפל, וקעה, כל הכבוד. حبستي حنان حبسة إتها مفتية حبسة بحثت حبستي بحثتو لفنا شني عوارت بني متقدمت ولفنا شنا نحن ما كرا أم حنان أني رتساش تكرئو شوف إتها ميليم اقرا الكلمات التالية مرة أخرى ما مفتاح مفتيح שכינה, איבדתי, נפל, חיפשתי. כל הכבוד לכם, אתם נהדרים. אז בואו נמשיך. אמרנו שחנן הלכה וחיפשה את המפתח, היא חיפשה אותו בכיתה, בכלמר, והיא לא מצאה אותו. אני רוצה שתקראו. את השיחה בין חנן לאימא שלה, אותה שיחה שהאזנו לה, (אומר בערבית: נפסי אל-מוחדתי אל-סמיעניה הקבל שוואי), וענו על השאלות הבאות. אני נותנת לכם חמש דקות, אני חושבת שגם אה, חמש דקות זה יותר מדי. אתם תפתרו, תענו, תענו על השאלות, ואחר כך אנחנו ממשיכים. אני מניחה שאתם לקראת סיום. (אומר אנו אינטו קרבתו תנהו, לקראת מוהמי, אז בואו נקרא שוב את השיחה יחד. חנן אומרת: הלו, אמא. אמא: היי, מותק, מה שלומך? חנן: לא טוב, אני לא בבית, אני אצל השכינה. אמא: מה קרה? חנן: איבדתי את המפתח שלי. אמא: הוא לא בתיק שלך? לא, חיפשתי בתיק, המפתח לא שם. אמא, אולי הוא בכלמר? לא, לא מצאתי אותו שם. אולי הוא נפל מהתיק? נכון, אולי הוא בכיתה? ביי, אמא, להתראות. עכשיו בואו נראה מה היו התשובות. איפה חיפשה חנן את המפתח? התשובה הנכונה, חנן חיפשה בתיק ובכלמר. מי אמרה, אולי הוא נפל מהתיק? אתם רואים את המשפט, אולי הוא נפל מהתיק? מי אמר אותו? נכון. אמא אמרה, אולי הוא נפל מהתיק. מי אמרה, אולי הוא בכיתה? נכון, חנן אמרה, אולי הוא בכיתה. لما حنان هالخاله شقينا شيله كي هي ابدا اتها مفتيح هي لو يخولا ليكنسها بيتها هي هالخاله شقينا شيله نحن ممشيخين قبل ان نكمل تعالوا نراجع على الافعال حبستي بحثتو إبادتي اضعتو متسأتي وجدتو نفال وقع. יופי, ועכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של השיחה. חנן הלכה לכיתה, ובואו נראה מה קרה בכיתה. קראו את השיחה בין חנן ואימא, והעתיקו את הפעלים שחנן אומרת, או שחנן אמרה. שתי דקות כדי לקרוא. ולראות מה הם הפעלים שחנן הזכירה. تلمي ديمي كريم كدا افوا مفتاح بوني كرابي يا أحد قطعك هالشينيشال لكي نكتشف أين المفتاح هيا نقرأ الجزء الثاني من المحادثة افوا مفتاح حنان إما ومارت حنان ما تساتي مفتاح حنان لا، لا ما تسقطي رجع هيوم أحري مدير حلاخت المايا نخون؟ حنان כן! ואז הלכתי עם מאיה, עם אימא שלה, ועם האח הקטן שלה לגינה. אימא, פתחת בגינה את התיק שלך? חנן, כן, פתחתי אותו. חיפשתי את הכובע שלי, אימא. המפתח בטח נפל מהתיק. אימא, חיפשת בגינה? חנן, לא, לא חיפשתי. אני רצה עכשיו לגינה. אז חנן... לא מצאה את המפתח בכיתה והיא חושבת שהמפתח נפל בגינה, היא הולכת לגינה. לפני שאנחנו נלך יחד עם חנן לגינה ונחפש את המפתח בגינה, בואו נראה את הפעלים שחנן אומרת. היא אמרה לא מצאתי, הלכתי, פתחתי לא חיפשתי. לא מצאתי. הלכתי. פתחתי. לא חיפשתי. אתם מוכנים? אז בואו נראה מה יש לנו בהמשך. אחרי שטענו על השאלות הבאות, אנחנו נראה מה היה ההמשך של הסיפור. אני נותנת לכם חמש דקות כדי לקרוא את השאלות, לקרוא שוב. את החלק השני של השיחה ולענות על השאלות, אחר כך אנחנו עוברים לגינה. שלום, שוב. אז בואו עכשיו נגלה מה היו התשובות הנכונות. מתי הלכה חנן לגינה? חנן הלכה לגינה אחר הצהריים או אחרי הלימודים? יופי. עם מי הלכה חנן לגינה? היא הלכה לגינה, אתם זוכרים? עם החברה שלה מאיה, אימא של מאיה והאח הקטן של מאיה. יופי. למה חנן פתחה את התיק שלה בגינה? אתם זוכרים? כי היא חיפשה בתיק את הכובע שלה. של מי האח הקטן? נכון, של מאיה. יופי. עכשיו חנן הלכה לגינה. היא חיפשה את המפתח שלה בגינה. אני, אני רוצה שתחפשו יחד עם חנן את המפתח. אתם רואים אותו? אתם רואים? אני מצאתי אותו. נכון, זה המפתח של חנן והוא נמצא ליד הספסל. חנן מצאה את המפתח ליד הספסל. היא דיברה עם אמא ואמרה, אמא, מצאתי את המפתח בגינה ליד הספסל. אז עכשיו אתם יודעים איפה המפתח? איפה הוא? יפה. هو بقينا ليادها صفصال كل كفود. بو نسكم. تعم نلخص درس اليوم. اليوم لمادنو فعلين من أض حشوفين. إبتي متصتي حباستي نفال. أنا حنو كام يدعي شي شحنان إبدأ اتا مفتاح له. היא חיפשה את המפתח בכלמר, בתיק, בכיתה ובגינה. איפה היא מצאה את המפתח? יפה, היא מצאה את המפתח בגינה. המפתח נפל מהתיק. בסוף, חנן מצאה את המפתח בגינה ליד הספסל. עכשיו, זה הזמן לעוד תרגיל. יש לכם הקטע הקצר, יש לכם סיפור קצר, הנושא שלו איפה השלט, לא איפה המפתח ולא איפה סבא. הסיפור הזה, הקטע הזה, אומר איפה השלט. קראו את הקטע וענו על השאלות הבאות: מה איבד הילד? איפה הוא חיפש? מי עזר לו בחיפושים? איפה הילד מצא את השלט? את השלט, סליחה, איפה הילד מצא את השלט? איפה הילד מצא את השלט? איך הרגיש הילד בסוף הסיפור? איך הוא הרגיש? כיפה שערה? אז כדי לענות על השאלות צריך לקרוא את הקטע. איפה השלט? אתמול רציתי לראות טלוויזיה ולא מצאתי את השלט. חיבסתי בכל מקום. על השולחן, מתחת לשולחן, מתחת לספה, ולא מצאתי. האחים שלי עזרו לי לחפש בכל הבית. בסוף, האח הקטן שלי מצא את השלט במכונית הקטנה שלו. שמחתי מאוד. כתבו את התשובות של השאלות הבאות. אני מחכה לכם. עד שאתם מסיימים. اوكي ميشي سيام ميسوين ميشي لو سيام هو يخلي يمشيخ بكتب شلو اخشاب انا اوفرت ياخد اتخيم لتشوفوت اللي أنهى ممتاز اللي بعدو ما انها ممكن ينهي الحل لَحَالُهُ بالبيت لكن الان رح نحل الاسئله مع بعض ما ايبيد هيالد הילד איבד את השלט. יופי. איפה הוא חיפש? הילד חיפש את השלט בכל מקום, על השולחן, מתחת לשולחן ומתחת לספה. מי עזר לו? מנסעדהו. נכון, האחים שלו עזרו לו. איפה הילד מצא את השלט? הוא מצא את השלט במכונית הקטנה של האח שלו. נכון, השל, אה, השלט היה במכונית של האח. איך הרגיש הילד בסוף הסיפור? הוא היה שמח מאוד, שמח מאוד. כל הכבוד לכם. עכשיו יש לנו תרגיל נוסף. העתיקו את התרגיל למחברת, זה תרגיל שאתם עושים בתוך המחברת. והשלימו את החסר, השלימו את החסר, אקמלו נוקוס, יש לכם מחסן של תשובות, אינתכם מחסן לל איג'בת א-סחיחה. חמש דקות, ואנחנו עושים את התרגיל ביחד. כל הכבוד לכם, אתם תלמידים נהדרים. עכשיו אתם יכולים גם לבדוק את התשובות שלכם. אתמול רציתי לצייר ולא מצאתי את הצבעים. כל הכבוד. אתמול רציתי לצייר ולא מצאתי את הצבעים שלי. חיפשתי בכל מקום, על השולחן, מתחת לשולחן ובתוך הארון, ולא מצאתי. אמא... עזרה לי לחפש בכל החדר, ובסוף היא מצאה את הצבעים בין הצעצועים של אחי. שמחתי מאוד והתחלתי לצייר. זה היה הפתרון של התרגיל הזה. ועכשיו אנחנו עוברים לתרגיל האחרון. הייתם תלמידים נהדרים, זה הזמן שאתם תשבו בבית, כל אחד לבד, وتختيوا سيبور او مكرى مكرى على دوار تخشفو تخش على او دوار شيباتتمه تو فكروا بغرض ما ضيعتوه واكتبوا قصه قصيره او قطعه قصيره عن غرض اضعتوه ممكن تستغلوا وتستعينوا ب ايفه مفتاح ايفه شلات ואיפה הצבעים? (אומר בערבית: איפה המפתח, איפה השלט ואיפה הצבע... הצבעים? (אומר בערבית: כתבו סיפור דומה, כתבו כסה כסירה משה בה, על ערב דעתם). אתם יושבים וממשיכים לכתוב, ואני אומרת לכם בהצלחה ולהתראות. כל הכבוד!